אל תביאי שום דבר. תרגעי. תשאירי לבית. תרגעי, אם הפנטרן יבוא. אתה עדיין היה, הוא בסדר בבוקר. וגם בערב גם היו, היבשות הן טובות. חוץ מזה, שברתי את השיניים אתמול. לא, זה... אשור. לא, אבל אם את קצת מוסיפה את זה. כמו באלפין. אתה יודע, אני חשבתי על זה. שהאוויר פה מאוד... אבל פה צפיח, תראה את זה. ופה, אני רואה שזה לכיוון, הכיוון אומר משהו. פן שווי של ההר. לא, את השם, זווית השם, שהוא זווית הרוח. זה לא קשור. אנחנו חוזרים כמו שבאנו. יש שם השטיח מקיר לקיר, ו... דל שמס. יש דל שומן ויש דל שמס. דל שומן. יש לך איזה שמות, אוקיי. תראי, נענה, ככה, היד שלך מאחורה, יש שם מספיק. בחדר אין לנו נייר.